מה? לא, תאפס, תגיד לי שאתה מתחיל. שלא יהיה ספק בזה. 10. יש? 5, 4, 3, 2, 1, סע. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, גו! יאללה. 1, לנשום. 2, לנשום מכאן. סתדר. מה יש? 3, לנשום. אתה חייב להירשם לארץ. כאילו למשהו, לא קשור. לצוד אתה מקבל שם. 4. 5. 6, יופי. יאללה, יאללה, לא לעצור. 1. 2, לנשום. 3. 4. 5. 6. יאללה, עוד 3 ו3, קדימה, יגאל. יש עוד 40 שניות, יאללה, נו. 1. יאללה, אז בוא תקופף למות. 2, קופף למות כבר. שים לב לה. 3. הוא לא יבוא לקו. יש את הקו הלבן. 1. 2. 3. יאללה, 10 שניות, קדימה. תעלה, תעלה. 5, 4, 3, 2, 1, קדימה עוד. יאללה. סדר את העמוד. דחוף אותו קדימה, שלא תעבור את הקו הלבן ויפסלו לך נקודות. דחוף תעמוד קדימה. ביי קופי. הלאה. הלאה, הלאה, לינוי. יאללה, יגאל. 8, 5, 4, 3, 2, 1, סע. הלאה. 3. 4. 5. יאללה, יגאל, תשימו
קצב קבוע. 6 7 קצב קבוע. 8 9 יאללה יגאל, ללכת לאט, תלך תוך כדי הליכה. יאללה, 1, תעשה 1, העיקר להתחיל. 1, טוב. יאללה, שתגיע למאסטלה. 2 3, טוב מאוד. יאללה, עוד 3 4 יגאל, יאללה 5, יאללה עוד 1, לנוח. 3 2 1, יאללה לנוח על הקבוצה. 1 2 3 4 5 6 3 2 1. נראה לי עשית תוכנית לא טובה במצלמה, אבל זה צילם את הכל, זה לא משנה. זהו, לעצור? בוא תראה. זמן. הלאה. בסדר גמור. חגורה לנועי. לאט, לאט. I'm gonna send you to outer space to find another race. I'm gonna send you to outer space to find another race. I'm gonna send you to outer space. מה, יגאל נפתח, אה? I'm gonna send you to outer space to find another race. I'm gonna
מתחמם? חכה שתיים ונתחבר נעשה חימום. לינוי, רק לחכות למטה. כמה עשיתי שר כל הכוח. זהו, לקרוא. עוד אחד לאט. בום! זה הכל. אם הייתי מתחיל לסבור רק לתפוס למטה. בום! זהו! לאט, לאט. לנשום, לאט. לדחוף עכשיו, מה זה חזק? בום! זה מאוד. את רוצה עוד ניסיון? לינוי. לינוי. יאללה, תנסי. כמה? רגע, זה אבל אל תזרקו, שימו פה ליד. שימו שזה מה שקורה. בסדר, שים את השתיים וחצי פה. כן. 5. 120 עד החצי. צריך לסיים אבל בדקה את הראשון, בעוד דקה את השתיים. לתפוס למטה ולדחוף מה זה מהר, לא לשבת שם, לתפוס ולדחוף. אחד, זהו. יופי, זה וזה היה, זה היא לא הרימה. יש לנו 2.5 ועוד רבע, אל תלחץ על כלום, ועוד 10 ועוד מות, 15. סליחה, זה המסך. לא, לא. יופי. 20, תצלם פה צד שני. יופי. 20 גם פה. זה לא עלה 5. זה וזה עלה 2.25, 2.5 ועוד רבע ועוד 10 ועוד 2, 20 פה. יופי. עכשיו אנחנו מצלמים את הגובה, את הכדור צילמנו, עכשיו אנחנו מצלמים את הגובה. לא, לא, זה בסדר, זה בסדר. יופי, יש פה מהרצפה, עולים, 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 עד לפה, 2.75 עד השחור ההתחלה שלו. זהו. בסדר, פיקס. 55 אמרתי, אומייגאד, זה לא עולה.
וכמובן חברת קונספט 2 האגדית באזור לינוי שיש לה עוד כוח לדבר ולשתות מנסטר נטול סוכרים. יאללה, הנה המעודדים ביציע.